שלום חברים, אז אם אנחנו רוצים לשפר את תהליך המכירה בעסק, אנחנו צריכים לוודא שיש קשר ישיר וברור וקשר טוב בין מחלקת המכירות לבין מחלקת הפיתוח. מה הכוונה? יש את אלה שמוכרים את המוצר ויש את אלה שבונים את המוצר. בדרך כלל אלה שבונים את המוצר לא יודעים למכור אותו, ואלה שיודעים למכור אותו לא יודעים לבנות אותו. אבל מה שקורה זה שלפעמים אלה שמוכרים אותו ואלה שבונים אותו לא בדיוק מתקשרים ביניהם, ואז אלה שמוכרים אותו לא יודעים מה הם מוכרים. עוד פעם, אלה שמוכרים את המוצר, הם לא יודעים מה הם מוכרים. עכשיו, מה זה אומר הם לא יודעים מה הם מוכרים? וכי איש מחירות יכול למכור מוצר שהוא לא יודע מה הוא מוכר? אז ברור שאיש המחירות יודע מה הוא מוכר. אבל כשאני אומר שאיש המחירות לא יודע מה הוא מוכר, אני מתכוון לומר שהוא לא באמת מכיר את היתרונות של המוצר. המפתחים של המוצר ישבו ובנו במוצר יתרונות מכאן ועד הודעה חדשה. אבל איש המכירות, בגלל שהוא לא היה מעורב בתהליך פיתוח המוצר, ובגלל שהוא לא זה שבנה את המוצר, אז הוא לא יודע מה היתרונות של המוצר. זאת אומרת, יכול להיות שאיש המכירות חושב שהוא מוכר רכב. איש המכירות חושב שהוא מוכר את הרכב הכי מהיר שיש בעולם. אבל מה שהוא לא יודע, שהרכב הזה הוא לא רק הכי מהיר, הוא גם הכי בטיחותי, הכי זול, הכי נקי, לא יודע מה. עוד כל מיני יתרונות. זאת אומרת, אנחנו חייבים לוודא שאיש המכירות מכיר את כל היתרונות שיש במוצר. ואת זה מי יודע את כל היתרונות שיש במוצר? המפתח, כי המפתח יודע מה הוא בנה, הוא יודע בדיוק מה הוא עשה בקוד, הוא יודע בדיוק מה הוא בנה בתהליך. ולכן אנחנו צריכים לוודא שאנשי המכירות יודעים בדיוק את פרטי הפרטים של המוצר, את כל היתרונות שיש במוצר ואת כל הביטים ואת כל הדברים. כי אם לא, אז סתם אנחנו מבזבזים כסף. האנשי פיתוח משקיעים במוצר, ונכון שכשהמוצר טוב זה תורם לנו, זה נכון שבסופו של דבר זה גם תורם לנו, אבל חלק מהסיבה או עיקר הסיבה שבגללה אנחנו מפתחים את המוצר זה כדי שיהיה אפשר למכור אותו ביותר. אבל אם יש המחירות לא מכיר את היתרונות של המוצר, בשביל מה בנינו את המוצר? בשביל מה השקענו כל כך הרבה במוצר אם בסוף זה לא בא לידי ביטוי בתהליך המחירה? ותחשבו על זה. לדעת נוסף אפשר למכור, בוא נחדד עוד דבר, בפרט מוצרים שנמכרים ביקר, ולא בגלל שהם מאוד רווחיים, אלא גם בגלל שהם פשוט מאוד איכותיים, אז העלויות ייצור שלהם מאוד גבוהות. ואם מי שמכירות לא יודע שהמוצר הזה מאוד איכותי, אז כשהלקוח אומר לו, יקר לי, אז הוא לא יודע מה לענות, אז הוא מבלבל את המוח. אבל אם הוא מבין שהסיבה שהמוצר יותר יקר, זה לא בגלל או רק בגלל שאנחנו מרוויחים יותר, יכול להיות שאנחנו מרוויחים בכלל פחות, זה בגלל שהמוצר הזה, עלויות הייצור שלו יותר גבוהות, ולא בגלל שהרכש שלנו יותר יקר, אלא בגלל שיש פה חלקים יותר טובים, בגלל שהוא הושקע ביותר משאבים. ולכן חשוב שאנשי המחירות יהיו מסונכנים במחלקת הייצור, מחלקת הפיתוח, ותחשבו על זה. מידע נוסף אפשר להיכנס לאתר, לכתוב איך למכור מוצרים יקרים, מה לענות ללקוח שאומר יקר לי, כל מה שעולה בידכם ולקבל מידע נוסף, ושיהיה בהצלחה.